الله أكبر وانتهى نصبي وزالت شقوتي الله أكبر وارتمى قلبي بباب الرحمة الله أكبر وانتهى نصبي وزالت شقوتي الله أكبر. לגבי המלחמה, אנחנו נמצאים כרגע במלחמה סביבתית היקפית, כמו שאתה רואה, שמשתנים ומתחלפים משטרים מסביבנו, וכמובן שזה לא יהיה לטובתנו, והטבעת מתהדקת ומתהדקת, והקדוש ברוך הוא כנראה שיש לו תוכניות סביבתיות, שיביאו אותנו להכרה מהירה יותר לקראת מה שעומד להתרחש. בדרום אתה רואה שזה מתחיל להתעורר שוב פעם, מתכוננים כנראה למשהו כעין עופרת יצוקה א', ואיראן מתחמשת בינתיים וממשיכה בתוכניות. בסוריה המצב על הפנים, הטורקים כבר לא איתנו, ואנחנו נמצאים במצב לא נוח. בספטמבר כבר קבעו שיכריזו על מדינה פלסטינית באום. ב-15 למאי עוד מעט עומדים לצעוד לכאן מיליון.